עכשיו יש פה זה שקף שמסכם, רגע, חפצתי קצת, שקף שמסכם את כל המוזרויות האלה בגרמנית. למשל, לקחתי לדוגמה דרייצן הוא הדרייפש, כן, 1:30 בצהריים. אבל אפשר גם להגיד, אס איסט הלט צווי נח מיטאגס, כן, זאת אומרת, זה 1:30 אחר הצהריים. אגב, בגרמנית, חשוב לי להגיד שבגרמנית צהריים, כשאומרים מיטאג, מתכוונים בדיוק ל-12. כל מה שאחרי 12, עכשיו אחר הצהריים. למה אני אומרת את זה? כי בישראל הרבה פעמים אנשים אומרים, אני אפגש באחת בצהריים, או בשתיים בצהריים, או 2:30, אבל זה כבר אחרי הצהריים למעשה. ובגרמניה יותר מקפידים על זה מפה. אוקיי, עוד אפשרות אחת, עוד דוגמה אחת, 7:15, אז אפשר להגיד סיאטל נחזי בן אוה אבנס, או שאפשר להגיד סיאטל אחת, בין השעי 7:45. יש לך משהו שאת רוצה לשאול על זה? לגבי זה? את אחות היותר מבינה, קשה לי יותר עם הרבע בדרך של 8, את יודעת, אבל... זה גם מאוד תלוי, יכול להיות שאני מניחה שבדור של ההורים שלך דווקא השתמשו בזה. היה לנו באמת להשתמש דווקא בדרך היותר מסובכת. אפילו, כן, זה ככה היה נאום פעם, היום פחות, היום את הרבה פחות ישמיע את זה, אבל פעם זה היה יותר מקובל. מה שכן, תראי, למשל, 10:45, את יכולה להגיד אסיסטן אוה פונפונציאצש, את יכולה להגיד אסיסטסיאטל פור אלף, כלומר רבע לפני 11, ואת יכולה גם להגיד אסיסטרייסטיאטל אלף. כלומר, 3/4 בדרך ל-11. ויש אנשים שמשתמשים בזה, זה נשמע מוזר, אפילו מופרך, אבל זה קיים, מה לעשות. אוקיי, השקף הבא זה שקף שמסכם את ימות השבוע, וגם אני כתבתי פה בסוגריים על שם מה קראו את היום הזה. כי בגרמניה, בכלל בכל השפות האירופאיות, נהוג לתת את השמות לימים על פי אלים. אז או על פי הירח והכוכבים, כן? אז מונטאג בעצם זה יום הירח. בתוכו מסתתר מונט, שזה ירח, וטאג שזה יום. זה יום שני. דינסטאג זה עיוות ביט של... שמו של אל המלחמה הנורדיתיה. מיטבוך, אמצע השבוע, מיטה, אמצע ובוך לשבוע. דונאסטאג, יום הרעם, למעשה, על שם אל המלחמה הנורדיתו. פרייטאג, יום שישי, על שם אלת אהבה נורדית פריה. וזמסטאג, שזה בעצם... מתוך המילה היוונית סבתון, שעוד פעם לקחו אותה דווקא בעברית, וזה יום שבת וזונטאג. עכשיו, שאלה, אולי את יודעת, יש עוד אפשרות לומר יום שבת, בעצם אני רואה שאני כתבתי, זונאבן, בדיוק. רציתי כבר לשאול את זה בתור שאלה, כתבתי. זון אבנד, אבל כן, חשוב לי להדגיש את זה, בזון אבנד משתמשים לרוב בדרום גרמניה ובאוסטריה, הרבה פחות בצפון. למעשה, אני חושבת שכמעט לא משתמשים בזה בצפון גרמניה. זון אבנד זה כמעט קלאסי דרום גרמניה. אזור של בבריה, אוסטריה גם. אוקיי, עכשיו אנחנו נתקדם שלב אחד קדימה, יש עוד משהו שאת יכולה להשתמש במספרים עבורו. וזה כשרוצים לדבר על פגישות ומועדים, כן, אז שימי לב, דיאטרפן אונס, דוגמה, אנחנו ניפגש, עם, דינסטאג, שזה יום שלישי, שימי לב מילת היחס, תמיד שאנחנו נדבר על שעות,
משתמשים באום, לציון השעה עצמה, באיזו שעה. אום הלב נויד אבא, שזה 8:30 בערב. תשימי לב שלפני היום את רואה את המילה אב, אז אם כבר, אם נשאלת על דקדוק, הנה כבר משהו אחד. זה שרציתי להגיד לך, שהעם, אום, זה, אדן, זה בדיוק הקטע ש... זה בדיוק שמה שאת לא... מה שקשה. אז תראי, אנחנו נעשה סקירה של המספרים, כי זה אמור להיות השיעור של היום, של הקבוצה של היום. אבל אני רואה שככה הזמן עובר ולא מצטרפים עוד, אז כשנגמור את זה, אנחנו נעבור על זה, ואם יישאר הזמן, אנחנו נדבר עוד על, על עוד משהו שקשור לדקדו. אוקיי. אז תראי, מה בעצם את רואה בתוך המילה עם? יש פה שתי מילים, יש את מילת היחס אנ, ויש משהו שנקרא... זה כבר סיפור שהוא ארוך, אבל אני אנסה לקצר אותו. אני חייבת לדבר את אום? לא, אני מדברת על המילה הראשונה, אב. לפני דין סג. כבר שיש פה מילה אב. אב, כן, אוקיי. זה בעצם הרכב של שתי מילים, אנ ודם. אנ זאת מילת היחס ב, אוקיי? אפשר גם להגיד, יש עוד אפשרויות לומר את מילת היחס ב. אבל זאת אחת מהם, אנ. והאם זה לציון המילה דם. שמה זה דם? זה בעצם תווית הידוע. אוקיי? מה שאנחנו רוצים להידיעה. מה שאנחנו רוצים להגיד פה זה בה. אוקיי? בה יום השלישי. בעברית? או בה דינסטאג. כן? ביום הזה שנקרא ככה, דינסטאג. הדם בכלל, האם הזאת היא שמאחורה מסתתרת המילה דם, התווית הזאת, אני יודעת, היא אפילו משהו קצת יותר משוכלל, זה לא רק שהיא תווית וידעת, אלא את כבר יכולה לזהות לפי האם שמדובר בשם עצם, זאת אומרת, הדם מקדימה שם עצם בזכר או בסתמי, כי בגרמנית יש שלושה מינים, נקבה, זכר וסתמי. ואם את רואה את תווית הידוע דם, את כבר מבינה ששם העצם שמיד אחר כך הוא זכר סתמי. אחד משניהם. או-או. או זה או זה, כן, אבל זה בטוח לא נקבע. לא, לא נקבע, אף פעם לא. אוקיי. אב דינסטאג, אום, ועכשיו אום, שימי לב שאב זה תמיד לציון היום, אוקיי? אם את רוצה לציין את השעה בשעה מסוימת, את צריכה להשתמש במילת היחס אום. אז אב דינסטאג אום הלב נויד אבן. אוקיי, שאלה. ון פנקט דאפלים אנ, מתי מתחיל הסרט? אום פיאטל נח אין ונצוונצש אור. זאת אומרת, ברבע אחרי השעה 21, 9:15. עוד משפט, דעצוק, פיאט ובדרי פיאט אל אחת. הרכבת נוסעת ב-3:08. זאת אומרת, 7:08. לא, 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 או שאת יכולה לראות, להגיד רייפלט אל אחת, אוקיי? עכשיו נוריד מה, נלך שעה אחת אחורה, זה 7, ודרייפלט זה 3:15. זה גם דרך אחרת לראות את זה. איך אומרים, סתם שאלה, איך אומרים, אנחנו ניפגש ביום חמישי בשעה 9? זה צורף לנקון. כן. יום חמישי זה דונסטאג? אב דונסטאג, כן. אב דונסטאג, אום אישה? אום? אישה. אום איינון צלנציש. אום הרגע, אום איינון צלנציש אור, אוקיי, זה אם את רוצה לדבר על הערב. נוין אבן. או נוין אור, אבל את תשכח את המילה אור. תמיד אור. נוין אור אבן, אוקיי?
או שאת יכולה להגיד, פשוט אובנואיד הוא הבורגנס, כזה יכול להיות, כן? 9 בבוקר. או אם את פשוט משאירה את הספרה 9, אובנואיד, אז את אובנואיד הוא, אז את בעצם אומרת 9 בבוקר. כן, אחרי זה היה. האבנס, נכון? אם את רוצה לחבר ערב, את צריכה להוסיף את המילה אבנס, או להגיד אובנואיד הוא בצוות שיעור.